זאת, הלו, צריך לקבל אישור מהפנטגון, כן. שבת הזאת אנחנו נקרא פרשת יתרו. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. ויקח יתרו חותן משה את ציפורה שאת משה אחר שידוחיה, בית שני בני אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה. בשם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. ויבוא יתרו חותן משה ובניו, ואשתו אל משה אל המדבר אשר חונה שאמר האלוהים. ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך, ואשתך ושני בניה עמה. ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישקלו. וישאלו איש לרעהו ולשלום, ויבואו האוהלה. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעו ולמצרים, על אודות ישראל את כל התלה אשר מצאתם בדרך, ויצילם אדוני. כן, משה מספר ליתרו את כל זה, ואומר יתרו, ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת מיד מצרים. אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוהים, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם חותן משה לפני האלוהים. זה הפסוקים שפותחים את פרשת השבוע שלנו. רבותיי, יתרו כומר גדול לעבודה זרה, שלא קם כמותו מעולם, לא יוחנן פאולוס ולא מאולוס, כולם אבק. זה היה הכומר הגדול ביותר שהיה נשמע כולו בכל העולם כולו. זה אדם שעבד כל סוגי עבודות זרות שבעולם. אין עבודה זרה בעולם שלא עבד. מאיפה יודעים, אומרים חז"ל, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים. איפה אתה יודע כל האלוהים? בדק את כולם. ודק את כולם, אמר כולם, אין בהם ממש, הכל זבל, הכל שקר, הבל רות רוח. פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים ולא ישמעו, וכו'. וכמו הם יושם כל אשר יבטח בהם. אבל רבותיי, כשהוא הגיע יתרו, לראות, לקשיב, לשמוע, מה קרה לעם ישראל. רבותיי, יתרו זה לא היה איזה אדם כתב חוץ שהגיע לסקר את השטח. יתרו זה היה אחד שהיה אחד מהברגים המרכזיים שהיו בתוך מצרים, בתוך הארמון של פרעה. הוא היה אחד משלושת היועצים שהיו לפרעה. היה איוב, היה יתרו, והיה בלעם הרשע. שלושה יועצים. רבותיי, שלושת היועצים הללו היו מוברגים היטב בתוך המערכת. יתרו ידע את כל מה שנעשה בתוך מצרים ממציאות ראשונה שהוא ראה בעיניו, לא סיפורים. הוא ידע את כל התכנונים שמתכננים נגד הקדוש ברוך הוא, נגד עם ישראל, נגד כל המערכת הזאת שנקראת אלוהות. אין, את הכל הוא ידע. הוא ידע את כל הגזרות שגזרו על ישראל, ויתרו כששמע שגזרו על עם ישראל, את כל הבן הילוד היורה תשליחו ובכל הבת החיון, הוא ברח. הוא לא, זו הייתה עצה של בלעם והוא ברח. ואותו יתרו שומע עכשיו דבר שגורם לו להבין מה זה בורא עולם. נכון, ראיתי דם, ראיתי צפרדע, ראיתי קינים, ראיתי ערוב, ראיתי, שמעתי, ידעתי, הכל בסדר. אבל לשמוע על קריעת ים סוף, רבותיי, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, למה? כי בדבר אשר זדו עליהם. כדרה שבישלו, כדרה זה סיר, בה נתבשלו. אותו סיר שהם בישלו, הם התבשלו. מה זה אומר? מידה כנגד מידה. זאת אומרת, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. מידה כנגד מידה לא בטלה. שתדעו רבותיי, הקדוש ברוך הוא מחזיר לאדם בדיוק אותו דבר כמו שהוא עשה. אם טוב, טוב, ונחז בשלום, להפך, להפך. לא נשאר חייב השם יתברך לאף אחד. הקדוש ברוך הוא יכול להאריך אף, לתת מה שנקרא אוויר, להאריך את החבל, לחכות לאדם, אולי יחזור בתשובה, אבל בסופו של דבר הוא נותן את המכה בראש. ובשביל זה אחד הבעיות של בני האדם זה שהם רואים, הנה הוא עשה עבירה, לא קרה לו כלום. תגיד לי, מה, אתה מהר? אתה מהר לאיזה מקום? אנחנו ממהרים? לקדוש ברוך הוא יש זמן. המדרש אומר, תראה, בני האדם, מה הבן אדם אומר? וואלה, אח שלי שהברזל חם, תקה בו.
מה זה אומר? יש לך הזדמנות לתת לחבר שלך מכה להתנקם בו? תתנקם. למה מי אומר? מי יודע אם תהיה עוד הזדמנות? לכמה זה דבר שאסור בצורה. אבל ככה זה בני האדם. איי, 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 רבותיי, אומר המדרש, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. מה הקדוש ברוך הוא צריך? מה הקדוש ברוך הוא יגיד? יש לי הזדמנות, אני אקה בו? אני אשאל אתכם שאלה, יש זמן שאין לקדוש ברוך הוא הזדמנות לדפוק באדם מה שהוא רוצה? יש רגע שהאדם יכול לברוח מהקדוש ברוך הוא? הרי כל רגע הנתון הקדוש ברוך הוא יכול להקות במי שהוא רוצה. אנחנו רואים רבותי אנשים, אני בגץ, מגץ, גבנץ, בבץ, אלא, אנחנו שולטים. שנייה אחת, המבית לארץ ותרעד, יגע בהרים וישנו. רעידת אדמה, תסתכלו מה שקורה. רבותי, הקדוש ברוך הוא יכול להחריב את העולם הזה בשנייה, זה הרבה זמן. זה הרבה זמן. בשבריר של שבריר של שבריר של שנייה, אין פה כלום. ואנשים עומדים, תגיד לי, אתה נורמלי? אתה יודע מי אני? כן, אני יודע מי אתה. אפילו לא אפס. רבותיי, יכול יותר גדול מאיתנו. אמרתי לכם, תיקחו את האדם ותציינו אדם בתוך עיר, זה קטנצ'יק. בתוך מדינה, הרבה יותר קטן. בתוך כל הגלובוס, בתוך כל הכדור הארץ, בכלל צוציק. רבותיי, אם נציין את כדור הארץ ביחס לגלקסיות, אתם יודעים איך הוא נראה? כמו גרגיר של אבק. ביחס לגלקסיות, במרחקי מיליארדי שנות האור, גם גרגיר אבק גדול ממנו. עכשיו בואו נשאל איך נראה האדם ביחס לכל הגלקסיות. גם לא גרגיר של אבק. והטמבל הזה עומד, אתה יודע מי אני? מלאכי שרת מסתכלים למעלה. מי זה האבל הזה? בואו, מי זה המטומטם הזה? תגיד לי, אני יכול לרדת למטה לעשות לזה צ'קלווין אחד ככה? תן לי שנייה אחת, נטפל בו. אומר הקדוש ברוך הוא למרחה שרת, אל תתערבו. אני, יש לי זמן. מעריך אפה וגווה דילה. אתם יודעים מה פירוש? יש לו זמן, הוא מעריך אף, אבל בסוף הוא גווה את שלו. אני אמרתי פעם, למה זה דומה? יש אנשים מחזיקים כלבים. אתם יודעים, כלב בדרך כלל, הוא היה פעם בגני התערוכה, בסמוך לגני התערוכה בפארק הירקון, שם תמיד יש מופעים ושיפורים, אז היה בשבתות תחרות, האיש שהכי דומה לכלב שלו. אתם שמעתם על זה? רבותיי, אתם לא מאמינים, אנשים באים לתחרות, מי דומה לכלב? אני אומר לכם, אני ראיתי אנשים עם קרחת, ויש לו בולדוג, הוא דומה לו בול, לא להאמין. וואלה, קיבל מקום ראשון. אתה רואה בולדוג, בולדוג, בולדוג על שתיים, בולדוג על ארבע. והוא מבסוט, קיבלתי מקום ראשון. אבל אתה בולדוג. אבל הוא מבסוט. מקום ראשון, מטומטם, אתה דפוק? קיבלת מקום ראשון שאתה דומה לכלב? תגיד, אתה רציני? רבותיי, אנשים יורדים לדיוטות שאי אפשר לתאר. בדרך כלל אתה רוצה לראות אנשים? כשאני הייתי ילד, זה גם אופנות. כשאני הייתי ילד, אז היה הדוברמן מככב. מי שזוכר את הדוברמנים, היום כמעט לא רואים אותם. זה היה כמעט כלב שנכחד. מי שהיה לו דוברמן, זה היה גבר. הגברים הולכים עם דוברמנים. גברים, אלה שעושים, אני הולך ברחוב, אתה צריך לעבור מדרכה, הוא מרגיש מבסוט, המגם הוא הכבל שלו. היום זה כבר הפך לאט לאט לרוטוויילרים ואמסטפים, וכל מיני תערובות של כלב עם אריה ועם דוב ועם נמר ועם ברדלס, ואל תשאל. יש ספארי ברחוב. אני לא יודע האמת, באמת להבדיל לפעמים בין אדם לבין הדבר הזה. את האמת אני אומר לכם. אני לא יודע מי יותר מסוכן. אתם יודעים מי הכי מסוכן? ודאי שהאדם. הרבה יותר מסוכן מכלב. לכלב אין שכל. כלב חי לפי אינסטינקטים. אז מה שמציק לו, הוא עושה משהו. בן אדם חי לפי חישובים בראש, ולך תדע מה עובר בגולגולת של המטורף הזה. שם אתה לא יכול לדעת מה הולך. אז בקיצור, רבותיי, יש אנשים שהם אוהבים כלבים. זה לפי האדם. אתם יודעים, וכלב גדול, איך עושים? רוטוויילר, תקשור אותו עם איזה שרשרת, הוא יקרע אותה ויעוף לך. מה עושים? עכשיו, הוא לוקח אותך, אם הוא לוקח אותך, הוא יכול להפיל אותך על הפנים, יש לו כוח ימי. בקיצור, רבותיי, שמים להם או חגורה של דוקרנים, שאם הכלב הולך מדי קדימה, אז... כואב. או חגורת חנק. לא מתאים. אז הוא נרגע. אבל יש כאלה שיש אוהבים, אתם יודעים, לפלפים כאלה, צפון בון כזה, אז הם אוהבים כלבים קטנים, כלבי כיס, שים אותו פה בכיס, יש כאלה, אבל פעם זה לא היה את הכלבי כיס האלה, עדיין לא היה את כל אלה, היה
פינצ'ר. זוכרים את הפינצ'ר? זה גלגול של עכבר וכלב ביחד. זה משהו, תערובת כזאת שלא ידעו עד היום, לא יודעים איך יצא הייצור הזה. הוא נראה בפרצוף של דוברמן. איך אמר מישהו פעם, הוא הגיע לתקן לאישה אחת את המכונת כביסה, בשער גדול, פילה, וכתוב זהירות כלב בחצר. הוא הולך, הולך, בסוף הוא רואה כזה קטן, אומר, תגיד לי גברת, מה? אמרת, אמרתי זהירות שלא תזרוך עליו. זהירות כלב, לא זהירות שאתה, אתה תזהר עליו. אז יש כתבים, כתגור של אכבר, מה לעשות? אז הנה רבותיי, זה הולך עם פינצ'ר. ראיתם איך הולכים עם פינצ'ר? רבותיי, לפינצ'ר יש משהו מיוחד. אבא לבית יחזיק אותו, ישים לו רצועת חנק. הוא ימות באותו רגע. הרצועה יותר כבודה ממנו, ייפול על הרצפה. הוא קטנצ'יק, אז שמים לו חודק מסביב לצוואר, זה מספיק. ויש לו בלבית, רבותיי, פלסטיק ביד, והוא לוחץ כפתור, וזה משחרר לו חבל, והפינצ'ר רץ. וואה, איזה פינצ'ר. ועכשיו הוא מבסוט. אין לי בלבית, אין לי בלבית. טמבל. עכשיו בלבית מרגיש שהוא מתחיל להגזים. מה קרה? טמבל, אני פה. זה ששחררתי לך חבל, זה לא אומר שאני הלכתי. או שאתה משוחרר. אני בלבית. יש אנשים שכתחו תופסנו כמו פינצ'ר. הוא נותן לו חבל, הוא משחרר אותו. אין לי בלבית, אין לי בלבית. אין אלוהים. חכה אח שלי. מה עשיתי? אהבל, איפה היית עד היום? עם מי שיחקת? לא הבנתי. איתי אתה משחק, המן, אחשוורוש, נבוכד נצר, חירה מלך צור, סנחריב, עם מי שיחקת? מה חשבת שאם הקדוש ברוך הוא לא יכה אותך באותו רגע, אין לו הזדמנויות? כל קל בג'ומו, אתה יודע מה זה? כל כלב יומו מגיע. יש לי זמן. אני מחכה וממתין. אל תחשוב שזה חולשה, זה חוזק. מי שמכה באותו רגע זה אחד חלש, כי הוא לא יודע מתי יקרה, מתי תהיה הזדמנות הבאה. לי? תמיד יש הזדמנות, אומר, כזה שבכל אני תפוס אותך ואני ארסק אותך. אבל כדאי לך לפני זה, להרים את הראש למעלה, לפני שאני אגש אליך, תיגש אותה אליי. איך אמר רב יוסף, ישם ישמע אותו, תחפש את הקדוש ברוך הוא לפני שהוא יחפש אותך. חפש את הקדוש ברוך הוא לפני שהוא יחפש אותך. אנשים חושבים שהם גיבורים. אנחנו ואנחנו הלו, הלו, אין אנחנו ואין כלום, יש בורא עולם, יש כאן בעל הבית, יש כאן מנהיג. פרעה אמר, אני, לי יוריד ואני עשיתי. אמר הקדוש ברוך הוא צריך לעשות סוף לטמבל הזה, ואנחנו ניתן לו לצעוק בים, פסוק שכל עם ישראל יישא איתו כל החיים. אבל יש לנו פסוק שאנחנו צועקים אותו, מי חמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש. מי אמר את הפסוק הזה, מי חמוך באלים? זה המכבים, מכבים. המכבים לקחו את הפסוק הזה בתור סמל לעם ישראל. מי אמר אותו? מי לימד אותנו את הפסוק? פרעה! פרעה הוציא כאלה מילים טובות, בטח כמה סתירות, תראה איזה יופי הוא מדבר. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? כשאני הייתי ילד, היה אחד קראו לו אבנר דן. הוא היה מספר הרבה בדיחות. אחד הבדיחות שהוא סיפר, הוא אמר, היה אחד, היה לו טוקי, היה לו טוקי בבית. הטוקי הזה, הוא היה ברוסיה. היה מדבר, היה מלכלך על השלטונות ברוסיה. היה מקלל את ברז'נייב, מקלל את המדינה, מקלל זה. יום אחד דופקים לו בדלת מהקג"ב. עכשיו זה קלט אותם מהדלת, מהחור של המנעול, לקח את הטוקי, שם אותו במקפיס, סגר. שם בטוח לא יחפשו. אמרו לו, שמענו שיש לך טוקי מלכלך. מה? אין לי דבר כזה. מחפשת. נכנסו בפנים, הפכו את כל הבית, לא מצאו. עכשיו, בינתיים שמחפשים, שעה, שעתיים, הטוקי נהיה קרח. הוא הוצא אותו החוצה, והטוקי מפשיר, ופתאום הטוקי אומר, ויבה רוסיה, ויבה קג"ב, ויבה ברז'נייב. אתם יודעים? אני מברך אותם, אבל לא, מה קרה? אתה מדבר יפה. אמר לו, נראה אותך שעתיים בסיביר, איך אתה תדבר? הוא היה שעתיים בסיביר, הוא כבר התחיל ללמוד לדבר. יש כאלה רבותה שאומרים, פצצה לראש, פתאום מדבר יפה. אני לא יודע אם סיפרתי לכם, אני חושב שסיפרתי לכם, אני אספר לכם עוד פעם. אני סיפרתי לכם, אני חושב, אבל אני אספר לכם עוד פעם. הייתי בנחלים. באיזה יום שישי אחד הלכתי לבקר אחד התלמידים שלי, הוא אומר לי, הרב, יש פה חווה של סוסים, אני מגיל קטן, אוהב מאוד סוסים לראות. אמרתי לו, בוא נראה, ניכנס. שם חווה טיפולית, ויש שם טעים, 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 אתם יודעים, של סוסים.
וקיצור, אני מסתכל על הסוסים, ואחר כך, רבותיי, אני עומד בחוץ, יש שם המנג'ה, אתם יודעים, המנג'ה הגדול שבאמצע, איפה ששם רוכבים על הסוסים, ויש עמוד גדול באמצע ששם נותנים לסוס כיוון, שסוס פר, הם סובבים אותו כדי שלאמן אותו לרכב עליו. אני רואה במנג'ה בחוץ קשור סוס, חום, נראה רע, מה זה רע? פרצוף של סטלין. אני אומר לו, בואי נזה נראה סוס רשע, רע. הוא אומר לי, איך קלט אותו? גם סוסים אתה קולט הרב. אמרתי לו, מה? הוא אומר, זה הגיע פה לפני יומיים. אפשר להתעסק איתו, הוא משוגע לגמרי. הוא מנסה פה להרוג אנשים. עוד לא סיימתי לדבר, אני רואה איזה בחור אחד שם, הוא לא שמע אותי בכלל, לקח את הסוס, פתח ונכנס בפנים, עכשיו הוא הולך לכוון אותו. לקח מקל כזה, הוא עומד מסביב לעמוד החבל פה, בום, דופק בסוס, והוא רץ. הסוס רץ, אבל אין הסוס רץ. רוצה לתפוס אותו, רוצה להרוג אותו. הסוס פתאום מתרומם על שניים, ואני אומר לכם, לא ירד, ירד בכל הכוח לראש שלו. אני אומר לכם, מילימטר הוא פספס לו את הראש, לא פיצץ לו את הגולגולת. חשבתי שהוא יברח, ממשיך. נפל לו המקל, אמרתי, וואה, עליך. הביא שוט, שוט עם זה, פסק! הסוס עוד פעם מחפש אותו, הסתובב, נתן לו זוגיה, אני אומר לכם, ניסים, מילימטר הוא פספס לו את הראש, זוגיה עם כל הלב. זה דבר כזה פוגע לו בראש, אין גולגולת. כאן הוא ברח החוצה. כאן הוא ברח החוצה והסוס בפנים עושה יעני, מי הגבר יבוא עכשיו? בוא נעני פה, מי גבר יכנס? אני שומע מישהו מהמומחים של הסוסים שם אומר, יוסי סייס, מלך הסוסים, אומר להם, חבר'ה, הסוס הזה הוא עדיין לא נשבר, צריך לתת לו מכות, שבור לו את העצמות להכניע אותו, רק אז הוא יקנה. אז הבנתי מה הפירוש כי בא סוס פרעו. סוס ופרעו זה אותו דבר. עד שלא תשבור לו את העצמות, אתה לא תשמע מילים יפות. הוא לא יגיד ויבה רוסיה, לא ויבה קגב ולא ויבה ברז'נייב. הוא יקלל. כמה פצצות, פתאום אתה רואה, איזה חמוד הוא נהיה. זה הוא. כן, כמה פצצות, הכל בסדר. דרך אגב, הוא סיפר, אני שאלתי אותו השבת, אמרתי לו, את הבחור ראיתי, מה קרה? מה עם הסוס? הוא אומר לי, אל תשאל, יעפנו אותו. הוא תפס בן אדם מהצוואר, הרים אותו עם הפה, נשך אותו מהצוואר, הרים אותו מהפה. אני אמרתי להם, אותו יום, תזרקו אותו מפה, תגיד אתם מחזיקים פה, זה סכנת נפשות. זרק אותו על הרצפה וקפץ עליו עם הרגליים, שבר לו צלעות, רגליים, גולגולת, אל תשאלו, בר מינן. מה אתה מתעסק עם סוס משוגע? תגיד, אין לך מה לעשות? רבותיי, צריכים לדעת. יש דבר אחד בעולם שמיישר את כולם. אתם יודעים מה זה? שבט. אבל למה האדם צריך להיות משוגע כדי לקבל מכות בשביל להיות בן אדם? למה אי אפשר להשתמש באוזניים? אתה בן אדם, אתה לא סוס, אתה לא חמור. מדברים איתך, תקשיב, זה יחסוך לך הרבה צרות בחיים שלך. אבל יש אנשים עד שהם לא מקבלים פצצות בחיים, כמה הורים ידברו איתם ויזהירו אותם מחברה רעה, מסמים, מגנבות, מכסף קל. הם לא מבינים. עד שזה לא עובר על הבשר שלו ויש לו קביעות בגוף ויש לו צלקות, הוא לא לומד כלום. תגיד לי, מה אתה בעל חיים? יש לך אוזניים, יש לך מוח. נתנו לך מחשבה כדי לאבד נתונים ולהבין, שמע, זה לא טוב. אתה לא אמור לגעת באש בגחלים כדי להרגיש שזה שורף, אתה רואה ואתה מבין שזה שורף. למה אתה צריך להכניס את היד לקבל קביעה כדי ללמוד? יש אנשים בעולם שאין מה לעשות איתם. הם עובדים את הדרך הקשה. החכם לומד מניסיונותיהם של אחרים, והטיפש אפילו מהניסיון של עצמו לא לומד. לא לומד! לא לומד, לא לומד, לשון של שלמה המלך, תשמעו מה זה חכם מכל אדם. אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תסור יבלתו ממנו. ראיתם פעם מכתש? יש אלי, שזה החלק העליון, ויש את המכתש. בדרך כלל זה עשוי נחושת, יש נחושת נראית כמו זהב, ויש אלי למכתש, מוכרים את זה בשווקים, בדרך כלל בשוק הפשפישים והמקומות האלה של פעם, עוד יש את זה. אלי ומכתש, אומרת, לקח את האוויל, קח את הטיפש, תכניס אותו למכתש, תטחון אותו, אומר שלמה המלך, הוא יישאר אותו מטומטם. לא יעזור. אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תסור יבלתו ממנו. צריכים לדעת, מה יכול לשנות אדם? שהאדם לא יעצור. הוא ישתמש בשכל שלו? הוא הרבה יותר גרוע מבהמה. בהמה תקבל מכות, תירגע, בן אדם ימשיך להיות משוגע. יתרו אומרת, נסתכל. אני ראיתי מה מצרים עשו. אני ראיתי מה מצרים עוללו. אני ראיתי איזה חוקים היה להם תחת ידם.
אני ראיתי שהכל, הכל, הכל, שיבתם וכמעתם, הביטה, אני מנגינתם. אין להם שום דיבור אחר חוץ מעל עם ישראל. כמו היום, בתקשורת שלנו. אין רגע אחד שלא מדברים על התורה ועל הדתיים ועל החרדים. ממש הסתה פרועה שלא הייתה דוגמתה מעולם. היה תמיד, אבל מה שקורה היום זה מזעזע. מזעזע! הפחדות, ואל תשאלו מה יהיה פה, ולא יהיה דמוקרטיה. איזה דמוקרטיה, דמוקרטיה, אתם לא מקבלים אפילו את דין הבוחר, אתם לא מאמינים בכלום. הם מאמינים לעצמם, הם גם לעצמם לא מאמינים, הם יודעים שהם מבלבלים את המוח, אבל אנחנו צריכים לדעת רבותיי, שיתרו ישב שם, יתרו יודע הכל, ועכשיו שהוא רואה כי בדבר אשר זדו עליהם, בוא הנה הקדוש ברוך הוא מחזיר מידה כנגד מידה, מה הם עשו? הם גזרו כל הבן הילוד היורת השליחו, מה עושה הקדוש ברוך הוא? לא הורג אותם במצרים, לא, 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 לא. מה הוא עושה? רגע, עם ישראל עבדו במצרים. עם ישראל עבדו במצרים. דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה מאוד מעניינת. למה כשבחו לקח את משה דווקא ושם אותו בבית של פרעו, שיגדל בבית של פרעו, ואחרי זה הוא יהיה זה שיקה את פרעו? זה לא הוגן. נכון? אתם יודעים ששתי מכות משה רבנו לא עשה אותו? מכת קינים ומכת דם? משה רבנו לא יקה ולא צפרדע. למה? אני נהניתי מהעפר, ויח את המצרי והתמנהו בחול, נהניתי מהאפר, אני לא יכול להיות כפוי טובה. הוא נתן לאהרון לעשות את זה. מכת דם או צפרדע שהייתה במים, אני לא יכול להיקות ביאור, כי אני נהניתי מהמים, אני הייתי עם הטבע על הסוף, על המים. אני לא מכה. בור ששתית ממנו מים, אל תשליך בו אבן. משה רבנו מכיר טובה לדומם. ואני שואל, משה רבנו גודל בבית של פרעו, והוא מחזיר לו רעת תחת טובה, גדלת בבית שלו, אכלת, שתית, לוקחת מתם, פרח לו את כל המדינה. תגיד, מה אתה עושה? השאלה שואלים רבותינו, תשמעו תשובה. אמר הקדוש ברוך הוא, תשמעו מידה כנגד מידה עוד פעם, יבוא משה רבנו שגדל בבית של פרעו ויהיה כפוי טובה למי שהוא כפוי טובה. ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מי העמיד את מצרים על הרגליים? גלו לי את הסוד. מצרים הייתה ברעב. הייתה צריכה להישרף ברעב. אם יוסף לא מגיע ונותן להם את הפטנט להציל את הארץ מהרעב, הם מתים כולם. מי עשה את כל מצרים ומתו על הרגליים? בזכות מה מצרים לקחו את הכסף של כל העולם היה במצרים? כולם היו באים לקנות ברעב אוכל ממצרים? כל הכסף של העולם הגיע למצרים. אין מושג כמה עושר היה במצרים בזכות יוסף. אתם כאלה רשעים, אומר הקדוש ברוך הוא. איך אפשר לשכוח את יוסף? לא ידע את יוסף? איך אפשר לא לדעת? זה בהיסטוריה הרחוקה לפני 800 שנה, 2000 שנה, עכשיו היה. עשה עצמו אינו יודע. מי זה יוסף? דתי הזה, מה הוא מעניין? מה הוא מעניין? אתה מכה בעם שלו? אומר הקדוש ברוך הוא, אינני מקים עליך רעה מביתך. בבית שלך הוא יגדל, הוא ינשך אותך. ואתה תקבל ממנו פצצות. הרבנו הארי, פעם, אז היה זה איש אחד, אנשים לא מבינים כמה זה חמור לפגוע בהורים, כמה מצוות כיבוד אביהם חמורה ביותר. היה פעם איזה אדם אחד שפגע בהוריו והיה מרביץ להם מכות ומקלל אותם וירחם השם מה שהוא עשה. עד שיום אחד הוא רצח את הוריו. הוא הגיע אצל רבנו הארי, ורבנו הארי, אתם יודעים, אנשים היו מפחדים לעבור ברחוב לידו. רבנו הארי עובר ברחוב, מסתכל לך על המצח, אומר, אתה עשית אתמול בלילה עבירה כזאת, ועבירה כזאת, ועבירה כזאת, אתה חטאת כך וכך, אתה גלגול של זה וזה, מי שעומד לידו מת, פחד אימים. רבי הרי היה מדבר עם עכברים, עם ג'וקים, עם עורבים, עם נמלים, מבקשים ממנו תיקון לגלגול, היה מדבר איתם, דברים לא, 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 לא יאומנו, אי אפשר לתאר מה זה היה רבנו הרי. בקיצור, רבנו הרי, הוא ניגש אצל רבנו הרי, ומספר לו, מספר לו מה שעובר עליו. רבנו הארי מסתכל עליו ואומר לו, תשמע, אתה רצחת את ההורים שלך בדם קר. הרב, תן לי תיקון, אני מוכן הכל. מוכן להיכנס לכבשן האש, מוכן לבלוע מחטים. מה תגיד לי אני עושה? אמר לו רבנו הארי, התיקון שלך הוא מידה כנגד מידה. אתה תלך ותמצא נחש ארסי קטן. אתה תגדל אותו, אתה תאכיל אותו, ואתה תולה אותו פה. אתה תעשה לך צינור חלול עם שרשרת והוא יהיה לך פה יושב. ואתה הולך איתו יום יום. אחרי שהוא יגדל, ואתה אכלת אותו, אתה תפתח, הוא יקיש אותך ואתה תמות, וזה התיקון שלך מידה כנגד מידה. הוריך גידלו אותך, ואתה הרגת אותם, אתה תגדל אותו, הוא יהרוג אותך. וככה היה. וככה היה. האיש הזה גידל את הנחש עד שהרג אותו. באמת.
אמר רבנו הארי, זה הגיע לתיקונו. תדעו לכם רבותיי, אין דבר כזה בעולם שהקדוש ברוך הוא נשאר חייב למישהו. אין בעולם, לא היה ולא יהיה, מי שאומר לך אחרת ידע לעצמו שהוא כופר. אם אתם רואים היום אנשים שעושים דברים רעים, אל תבעלו, יש רשע מעריך ברעתו, הוא ממשיך שנים. אמרתי לכם, הקדוש ברוך הוא יש זמן. אתם יודעים, פעם באו לחפץ חיים, וזה אלמנה אחת הגיעה אליו, ואמרה לו הרב, הבעל שלה נפטר לפני שנה, ואין לה כסף לשלם שכירות, ויש לה ילדים יתומים בבית, 8 ילדים, והמצב הוא נורא והיום, אין לה בקושי מה לאכול. היא חייבת לכסף של חודש לבעל הבית, והוא איים עליה שאם היא לא תביא את הכסף, אז הוא יזרוק אותה לרחוב. אז היא אמרה לו, אין לי לאן ללכת. אמר לה, אין בעיה, אני אבוא ואני אפרק לך את הרעפים בזמן שיורד גשם ושלג ונראה תשארי בבית. רבנו החפץ חיים עליו השלום, רבי ישראל מאיר הכהן מרדי, נענה כזה, קרא לה לאותו איש, וזה היה חצוף. אתה שומע את החפץ חיים, אתה צריך לעמוד דום. הוא אומר לך מילה, אתה צריך לרעוד. מה אתה רוצה? ואני לא רוצה כלום, הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. בתורה כתוב, כל יתום ואלמנה לא תענון. כי אם ענה, תענה אותו. כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו, וחרה אפי, כתוב שם, והרגתי, אני לא רוצה להגיד את זה מול הציבור, והרגתי אותם, והיו נשיהם אלמנות ובניהם יתומים. זה כתוב בלשון נוכח, אני בכוונה משנה, כי כתוב בהלכה שלפני ציבור לא אומרים, כמו שכתוב, כדי שחס ושלום לא ישמע שמקללים את הציבור. אמר לו, תגיד לי, את הגוף שלך מגרד? שואל אותך חפץ חיים, גרד לך הגוף? בא לך לקבל פצצות מהשם? הפחדות שלכם, רבנים, לא מדברים אליי. אמר לו חפץ חיים, אני הזהרתי. ואני מצפה מאוד ממך שאתה תתעשת, ולא תעשה שטויות, כי זה לא עסק שלך איתי, זה עסק שלך איתו, מלבד שאתה חצוף גדול. בסדר. הלך הביתה, החוצפן הזה לא חיכה יום. באותו רגע הלך לבית של האלמנה, הלכת לרעבה, פירק על את כל הרעפים. רשע מרושע. יש לו כסף, בצע כסף. חפץ חיים אמר להם, אני מחכה לעונש שלו. אם לא יחזור בתשובה, ימות בצורה מזולזלת ביותר. כך אמר חפץ חיים. עברה שנה, אמרו לו, הוא חי. אמר להם, יש לקדוש ברוך הוא זמן. אולי יעשה תשובה. 2, 3, 4. אותה עברו 15 שנה. מצאו אותו זרוק ברחוב, כלב אוכל לו את הגרון שלו. היה מושלח מת. אמר חפץ חיים, ברור עולם חיכה. לא חזר בתשובה, הנה בבקשה. לכלב תשליחון אותו. מה זה, מישהו משחק עם הקדוש? אף אחד לא משחק איתו. חבר'ה, אי אפשר לשחק עם הבורא, אי אפשר. ברור עולם אמר, אומר יתרו, בוא הנה, אני ראיתי כבדבר אשר הזדו, הם זרקו את עם ישראל לים, הם נשלחו לים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? המצרים, כל הכסף שיש להם במצרים, בזכות מי זה? בזכות יוסף. למי זה מגיע? לבנים שלו, לעם ישראל. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מדליק את פרעו, ויקה ודע בפרעו וכל חילו. וידירו מצרים כי אני אדוני ואסוכן, ויחבל השם את לב פרעו וירדוף. למה יחבד את ליבו? הלך פרעו לקח את כל הכסף, את כל הזהב שיש במצרים, שם אותה על העגלות שלו. למה? לתת דרבון לחיילים, מי שיבוא איתי למלחמה בישראל יקבל את כל הכסף הזה. טמבל, אתה לא יודע שהשם שולח אותך לשם. בשביל שתביא את הכסף לעם ישראל, פשוט תהיה מוביל, אין לנו כסף להובלות. אז תהיה אתה המוביל. המטומטם הזה רודף אחריהם, מגיע על הים, הים נפתח, אבל הוא לא יודע שזה לא נפתח בשבילו, נפתח בשבילו בשביל להטביע אותו. עם ישראל כבר עוברים לצד השני, הם נכנסים, הים נסגר, עם המרכבות, עם הסוסים, עם הכסף, עם הזהב, עם ישראל יוצא מהצד השני, הים פולט את המצרים החוצה, מתים, וארץ ישראל מצרים מת על שפת הים, ויש על הים רבותיי כל הכסף והזהב שהיה במצרים. גדולה ביזת הים יותר מביזת מצרים. יונה נחפה בכסף ועברותיה ברקק חרוץ. יונה נחפה בכסף זה ביזת מצרים. עברותיה ברקק חרוץ, שזה זהב הכי חשוב, זה בביזת הים. ויעשה משה את ישראל מים סוף. למה ויעשה? צריך להסיע אותם בכוח, למה? כולם עושים שרשראות, ושרשראות של המצרים זה לא כמו היום שרשרת, אין בשיעור כזית. שרשרת כמו מסילות של פסי רכבת. ואני, מה זה, הכל זהב ככה. וכולם ממלאים שקים, ממלאים. חכה משה! אין זמן, יאללה. זה מצוות עשה מדאורייתא. אוהבים מצוות כאלה, כולם מתים על המצוות. היה צריך לדחוף אותם. יתרו שומע את זה, ומבין מה הולך כאן.
אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, ותראה אחרי כמה זמן, 210 שנים, והשם ממתין. זה נראה כאילו, 210 שנים לא קרה כלום, אני רואה שיקרה מחר. סטנה שוויה אח שלי, היה זלמי, סטנה שוויה כל קל בג'ומו. שנייה אחת, בוא תמתין ותראה מה יקרה. אנשים חושבים שהם משחקים עם החבר שלהם. חברותא כלפי שמיא, נראה לך שהשם חבר שלך? זה שהוא לא פעל עד עכשיו, זה לא בגלל חולשה, זה בגלל כוח. אדם שפועל עכשיו, זה בגלל חולשה. כי מי אמר שיהיה לי עוד הזדמנות? הקדוש ברוך הוא יש לו זמן. בכל רגע נתון יכול לתפוס את האדם, לסגור לו את האף. כל שנייה. אף אחד לא יכול לברוח מדינו של השם יתברך. הוא חושב שהוא בורח, הוא בורח לתוך הבעיה עצמה. איך כתוב שמה? ומצרים נסים לקראתו. מה? מצרים נסים, זה בורחים מהים, לקראתו, לקראת הים. משוגע? אומר אור החיים הקדוש, זה בא להראות לך מי שמנסה לברוח מהקדוש ברוך הוא, בורח בדיוק לאן שהקדוש ברוך הוא מוביל אותו, למוות שלו. לאן ברחת? באת בדיוק למקום. Welcome to the club. בבקשה, בן. כנס. כנס למים! והמים, מי שהיה בורח, היה בגל, רגע, רגע, איך שלי, לאן אתה הולך? בוא, בוא, בוא. אין לברוח. איפה אתה הולך לשמה? יש לנו עכשיו מלא אטרקציות בשבילך בתוך המים. אתה השתגעת? אתה רוצה להפסיד כזה יום מלא אטרקציות? כנס פנימה. אין לברוח. אפילו אחד היה בסוס דולק, הגיע עד סמוך לגבור מצרים, לשון כמו של זיקית. בא אחריו? לא מבטרים על אף אחד, נשמה שלי. גם אתה. אנחנו לא עושים אפליות. אסור לעשות אפליות, כך אמרו בכנסת, אסור לעשות אפליות. כולם שווים בפני החוק. אף אחד יכול לשחק עם הקדוש ברוך הוא. אף אחד. לא קם ולא יקום הגבר הזה, שיעמוד מול בורא עולם ויחשוב שהוא גיבור. גיבור אולי בפני חלשים. אבל השיר על אדוני כי גאו גאה, התגאה על גאים. אתם גאים? אתם מריצחים גדולים, עכשיו אני אראה לך מה אני יודע לעשות. עכשיו תורי. הקדוש ברוך הוא נתן לפרעה 210 שנה תורך, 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 וכל הזמן תורו. אני רואה, שמע, 210 שנה, עכשיו תורי. עכשיו בוא נראה מה אני יודע לעשות. וואו, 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 וואו. אתה עשית לי את כל העבודה, הבאת את הזהב לים, באת עד לים, הכנסת למים, שמתי אותך בתוכנית של המכונת כביסה, בתוכנית של כביסה עדינה, אחרי זה כביסה יותר קשה, אחרי זה נכנסת אותך להרתחה, ואחרי זה עברנו לשלב הייבוש. אז צריך לשים את זה, מה שנקרא, על... איך זה נקרא? שמה שזה סחיטה, סחיטה. אז הסחיטה זה יש 1,000 סלד, 2,000 סלד. שמה השם שם איזה 10,000 סלד, אני מאמין. שיניים שלהם היו עפות, האיברים שלהם היו עפים. ריצצת ראשי תנינים על המים. המקרים נקראו תנינים, למה פרעה נקרא תנים הגדול אשר בתוך יהוריו, תנינים. המים היו נעשים לקרח, והראש שלהם התפוצץ בתוך הסלעים. אתם מבינים מה שהיה להם שמה? אתם מסוגלים לתאר, ועל הקדוש ברוך הוא נשאר חייב למישהו? בחיים לא. לכלב הוא לא נשאר חייב אם הוא עשה טוב, ולכלב מסוג אחר הוא גם לא נשאר חייב. הוא מפרק לו את העצמות שלו. יש זמן. זה לא יקרה היום מחר, כמו ששכר לו בא מיד. אף אחד לא עשה בצבא ונפל לו תיק של ג'יימס בונד עם דולר עם יד הרגליים. לא קרה דבר כזה. אף אחד לא חילל שבת פתאום נפל לו בלוק מהשמיים, על המוח שלו. גם לא. לא. אבל תדעו לכם דבר אחד. מעריך הפה בגבי דילה. משחרר את החבל, אבל כשהוא לוחץ על החבל ועוצר אותו, אוי ואבוי לאותו אחד שנמצא שם. אוי ואבוי לאותו אחד שנמצא שם. רבותיי, זה פשוט נורא והיום, שאנשים חושבים שיש חולשה אצל השם יתברך, חס ושלום. אין מציאות כזו, לא הייתה ולא תהיה, בר מנן. הכוח של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, תארו לעצמכם שכל הגלקסיות הגדולות הללו וכל הכוכבים וכל מרחבי השנות אור וכל המלאכים ומה שאתם מדמיינים ולא מדמיינים אפילו שיכול להיות מה שנקרא העולם הזה עם הגלקסיות הוא אפילו לא בדיחה ליד העולמות העליונים הרוחניים ששם בכלל זה אינסוף. רבותיי, כל זה ברור עולם יכול לברור באות, באות אחת, לא במילה, אות. אתם מבינים על מה אני מדבר? וקם כאן טמבל ואומר, מי השם אשר אשמע בקולו? קיים לך אנשים פושעים ומורדים ואומרים, אנחנו נקבע. אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, תקבעו מה שאתם רוצים.
אבל אנחנו עוד ניפגש. אם לא תעשו תשובה, או, אז ידבר אלינו באפו, ובחרונו יבעלמו. אוי ואבוי רבותיי לאותו אדם, שחושב שהוא משחק עם חברים שלו. מידה כנגד מידה לא בטלה. תראו כמה השם רחמן וטוב. אפילו אלה שהיו בתוך הים, לכאורה מצרים, כולם דין אחד להם. כל מי שבתוך המים, ימות באותו מיטה אכזרי. לא, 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 נשמה שלי. אסור לקדוש ברוך הוא. אל אמונה ואין עוול. צדיק וישר הוא. אתם יודעים מה הפירוש של המילים האלה? בואו אני אגדיר לכם. זה לא אני מגדיר, כי מדומה אני כותב את זה הרמק. רבי משה קרדובר עולם שלו. תשמעו, הוא אומר בעולם הזה לא יכול להיות צדק מדויק. למה? אדם אחד עשה עבירה. עבר על החוק. הלך ו... אני יודע מה, גנב מארמון המלך. דנו אותו למוות. גנב מארמון המלך, דנו אותו למוות. הוא נשוי. יש לו אישה. יש לו ילדים. יש לו הורים. יש לו אחים ואחיות. כל אלה באים למלך, אדוני המלך, בבקשה, אנחנו רוצים את אבא. אם אבא חטא, מה אנחנו חטאנו? בבקשה, דרכים עליו למעננו. אם לא למענו, למענו, אז למעננו. איך נהיה יתומים? מה נאכל? מי דאג לנו? באים ההורים, אדוני המלך, זה בן יחיד, כפרה עליו, אם הוא ימות, לנו לא יהיה חיים, גם אנחנו נבוא. בקיצור, רבותיי, אני שואל, זה יעזור בדין או לא? חבר'ה, יש פסוק שאומר, מלך במשפט יעמיד ארץ. יש עיקוב הדין את ההר, הוא חייב מיטה, הוא ימות. מה יקרה מהצד? אני מצטער מאוד, אני לא יכול לעזור לכם. אני מבין לליבכם, אבל אם לא כן, לא יהיה משפט. כל אחד דבו, יש לי אמא, יש לי אבא, יש לי סבתא, לא נהרוג אותו. ירבו הרוצחים והגנבים. חייבים להעמיד את הדין על תילו. רבותיי, אצל הקדוש ברוך הוא, אל אמונה ואין עוול. תקשיבו טוב, אומר המדרש, אפילו יש אדם שעשה עבירות נוראות, ויש לו אפילו חבר אחד טוב שלא מגיע לו הצער הזה, שיצטער שחבר שלו ימות, לא לוקח אותו הקדוש ברוך הוא. אתם שמעתם אותי? אתם שמעתם מה אני אומר לכם? אין עוול! לא יכול להיגרם עוול אפילו מהצד למישהו שלא מגיע לו. מכאן גם נבין, אם חס ושלום מישהו נפטר, אז כמה אנחנו לא בסדר. כי אם היינו מספיק בסדר, ששלא יגיע לו נעצר הזה, זה לא ימת. אז שזה חז"ל אומרים שאחד מבני החבורה שהלך, תדאג כל החבורה כולה. מה אני אשם? אם היית בסדר, אולי לוקח אותו. אתה הבנת את זה? רבותיי, כמה טוב השם, אי אפשר לתאר. כמה הוא מעריך אף, כמה הוא רחמן. כמה הוא מעריך אף, כמה הוא שומע אלבונו ושותק, מי כמוך באילים השם, מי כמוך באילמים השם דורשים חזל. שומע אנשים מבזים את התורה שלו, את התלמידי החכמים, מבזים אותו, והשם כאילו לא, כאילו לא רואה. ואנשים אומרים, הנה, לא, הוא לא עושה כלום, הנה, תראה מה הוא אמר, הוא לא עושה כלום. זה הטעות שלכם. זה הגדולה של השם שהוא יודע להיות אילם, לשתוק. הגמרא אומרת על הפסוק, למנצח על יונת אלם רחוקים. מה שם הכדור? האומנם אלם צדק תדברון משרים תשפטו בני אדם. הפסוק הזה נראה כמשולל הבנה לחלוטין. האומנם אלם, לא יודע, צדק תדברון משרים תשפטו בני אדם, מה כתוב פה? אומרת הגמרא, האומנם מלשון אומנות. מה אומנותו של אדם בעולם הזה? אלם, יעשה עצמו כאילם. מישהו מקלל אותך? שתוק. תלמד מהשם. רבותיי, מהשם. אתם יודעים מה זה השם? השם לא צריך לתת דין וחשבון לאף אחד. הוא יכול, מי שעשה טעות, לפרק אותו. לרסק אותו אף אחד. אין מי אומר לו מה תעשה ונאמר לו מה תפעל. ובכל זאת, שיקלל, שיגדף, שיחרף. עזוב אותו. עזוב אותו. יש לי זמן. האמנם, אומנותו של אדם בעולם הזה, זה אומנות לשתוק את הפה. אלם. האומנות הכי גדולה בעולם, רבותיי, זה להיות אילם. יכול אפילו בדברי תורה, אולי נאמר אילם, גם דברי תורה לא ידבר. תלמוד לומר צדק, תדברון. תורה? תדבר. אולי יגיס דעתו, אני לומד תורה, ואני שותק, אז אני צדיק. תלמוד לומר משרים תשפטו בני אדם. תיזהר, שלא תהיה גאוותן. רבותיי, הקדוש ברוך הוא יש לו זמן. והקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד, אבל גם כשהוא עושה דין, הוא עושה אותו בחמלה ובדיוק. לא כמו אנחנו מתעצבן על מישהו, אז היה מגיע לו בוקס, אז מעצבים אתה מוריד לו 18. ותפסו אותו, ולא, אני אגמור אותו. למה? הוא הגיע לי עד פה. מה אני אשם שהוא הגיע לך עד פה? אתה לא נורמלי. מה אתה מרביץ? דרך אגב, מי שלא יודע, יש איסור מדאורייתא. אדם שנותן מכות לחבר שלו עובר על איסור דאורייתא, לא יוסיף להכותו. כל מכה זה איסור דאורייתא. אבל על כל פנים, רבותיי, בואו נחזור. בים, בים סוף, מה כתוב? צללו כעופרת, מים אדירים.
זה לא מים אדירים, במים אדירים. במים צללו מי האדירים שהם המצרים יקראו אדירים. שכן חושבים המים האדירים. צללו כעופרת במים, מי? המצרים שהיו אדירים צללו כעופרת. אחר כך כתוב ידמו כאבן. ואחר כך כתוב יוחלמו כקש. מה זה? שלושת החלוקות האלה. אומרים חזל. היו רשעים יותר במצרים ורשעים פחות. כאלה שהתעללו בעם ישראל חזק. מה עשה להם הקדוש ברוך הוא? רבותיי, בשמיים יש דיוק. אתם יודעים מה זה? מיליונים של מצרים, אלפים, מאות אלפים של מצרים במים. כל אחד יש לו משפט מדויק. מי זה? אבו חליל? זה חליל צד עכשיו. קחו אותו. מה איתו? זה היה רשע. קקש. אתם יודעים מה זה קקש? כמו קש צף. מכניסים אותו, מטביעים אותו, מעלים חזרה. לא למות מהר. עוד פעם, עוד פעם. עוד תבילה? אוקיי, אתה עוד לא טעור. צריך להטביל אותך הרבה תבילות. תבילת הגר עם מחשבך, עולה, יורד, עולה שעות הוא מתבוסס בדמו עד שמת. השני, כאבן, הוא יורד כמו אבן, לאט לאט הוא מת, אבל עדיין הרבה יותר מהר מהו. השלישי שהיה פחות רשע, היה משתדל להיות בסדר, יורד כמו עופרת, מכה אחת למטה, זה כבד, פעם, מת, נגמר. רבותיי, גם במוות של שונא ישראל, יש דין. שתדעו לכם רבותיי, אין בעולם. דבר כזה שאתה רואה בעולם ותגיד, אולך שלי, אין דין ואין דיין, אוי ואבוי לאדם שהפה שלו מלוכלך בצורה כזאת. אין דין ואין דיין? אנשים מדברים לפעמים בר מינן, מה זה? למה הוא מת? מה עשית לו? מה הוא עשה? היה בחור טוב. אתה נותן לקדוש ברוך הוא ציונים? אתה מדריך אותו? ואתה נותן לו, תשמע, זה לא בסדר. אתה מדבר על הקדוש? תגיד לי, אתה נפלת על השכל שלך? לא, שלמה המלך אומר, האלוהים בשמיים. ואתה על הארץ? על כן יהיו דבריך מעטים. תסתום את הפה שלך, למה? מי שפותח את הפה שלו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו פצצות שהוא לא חלם איפה זה בא לו. אל תדבר כלפי בורא עולם. עשה, תראו כמה יופי יש בעולם שלנו. איך מידה כנגד מידה לא בטלה. מידה כנגד מידה לא בטלה. כל מי שעשה רע, תסתכלו רבותיי בהתנתקות, תעקבו אחרי כל האנשים שהיו בהתנתקות, כל שעשו רע קיבלו פצצה חזרה, אין אחד שם שיצא שלם, תעקבו אחריהם. תראו את שרון, מה יש לדבר בכלל, פצצה. כל מי שהיה שם רבותיי, אחד אחרי השני עברו פצצות שלא חלו. עם מי שיחקת? עם הקדוש ברוך הוא? עם הבנים של השם? מי זה כל השוטרים שיקו שם, בנים, בנות, אנסו, מזעזע, מי שיקרא לפינויים שהיו בכל מיני מקומות? אני בכיתי, בכיתי! זה לא יאומן שבמדינה שלנו שמספרים לך על חוק, וזה צחוק! מה הם עשו שם, מזעזע? מי שזוכר את המילים של אותו מפקד משטרה שאמר, תשברו להם ידיים ורגליים, אתם זוכרים את המילים האלה? בהפגנות שלהם, הוא אמר, תשברו להם ידיים. רבותיי, אני לא שמעתי שאומרים עכשיו בהפגנה של השמאלנים, ישבור להם ידיים ורגליים. שהם מניפים דגלי אש"ף. הם מניפים דגלי אש"ף ומצדדים ברוצחים. להם לא צריך לשבור ידיים ורגליים. אז למי צריך לשבור ידיים ורגליים? לאלה שרוצים ליישב את ארץ ישראל. מי שהולך עם מחבלים, אתה בן אדם מצוין. אבל מי שהולך עם עם ישראל, אותך צריך להרוג. מה אתה עושה פה? פשוט מטורף. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. רבותיי, אם ראית רשע שמעריך ברשעו, תמתין. יש זמן לקדוש ברוך הוא. בסופו של דבר, כולם חוטפים את שלהם. אבל דבר אחד, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אם במידה רעה כך, במידה טובה על אחת כמה וכמה. כל אחד מאיתנו שעושה טוב, עזבו אותנו מהרעים, מה הם מעניינים אותנו? הקדוש ברוך הוא יש לו את השיטות טיפול שלו, הוא יודע לטפל בהם טוב מאוד, ואני לא דואג לו איך יעשה את זה. אבל אנחנו שיכולים לעשות טוב, במידה טובה מרובה מידה רעה פי 500. רבותיי, מידה רעה נאמר על ריבעים. על ריבעים. הקדוש ברוך הוא אומר, בשלם לשונאיו, מה כתוב שם על ריבעים? ועל שלשים על ריבעים. בסדר, זהו, ארבע דורות. אבל במידה טובה נאמר, רבותיי, עושה חסד לאלפים. עושה חסד לאלפים, אלפים של דורות. כמה זה הכי קצת באלפים? אלפים, שאני אומר אלפים בלשון רבים, מיעוט רבים שניים, אלפיים. אלפיים מול ארבע, פי כמה זה? פי 500. מידת טובה, מרובה ממידת פורענות, פי 500. תראו לעצמכם רבותיי, אדם שעושה היום טוב, חסד, חיזוק, מקרב את האחר,
תופח לו על השכם, מעודד אותו בעיתות מצוקה. היום נשבר לי הלב, נשבר לי בי בקרבי. יום שני ושלישי, אני מקבל כאן, אני שומע לפעמים סיפורים, האוזניים שלי עומדות, אני מזדעזע. באו אל היבה בבן, וסיפרו לי, שמצאים באחד הערים בארץ, אני לא אפרט יותר מדי, היה להם 4 חנויות. מכניסים ביום יותר מ-100,000 שקל. ים של כסף. מדפסה של כסף. יום אחד הגיע איזה מישהו, אומר לבן, אתה מכיר אותי, שיחקנו כרד... כן, אני רוצה להיכנס איתך שותף. תדעו לכם, תלמדו משהו שאני אגיד לכם עכשיו. בחיים שלכם אל תהיו שותפים. זה גמרא, זה לא אני אומר. לעולם מתרחק אדם מן הפקדונות, מן הערבונות, שותפות תברח. בפרט אם זה עם משפחה. תברח. זה שם לא היה משפחה. שותפות, מה שותפות, הביא דברים, מחר, לא משנה, הרוויח תוך יומיים, פי 2 מהכסף שלו, מדבר איתכם במאות אלפים. עוד פעם, הלך הביא את הקופה שלו. וכל הכסף הוא מכנס לכיסו. ופתאום יום אחד הוא בא לאהוב ואומר לו, בא, אנחנו נהיה שותפים. אנחנו נהיה שותפים. אמר לו, אני לא רוצה. אני ראיתי מה קרה פה עם כל הדברים שעד עכשיו. אמר לו, לא רוצה. אתה לא רוצה שאבא שלך מחר יקרה לו משהו. הוא כבר מין בני שלא עסק. הוא חתן. בקיצור, רבותיי, העיפו אותו החוצה. הוא מחוץ לתמונה. כבר 4 או 5 שנים הוא אמר לי. הוא ואבא שלו בחוץ, ואלה עובדים בפנים, כל הכנופיה, נתנו להם מכות רצח. עובדים בפנים, מרוויחים כסף, ואלה אין להם מה לאכול. אתם מבינים מה אני אומר? לכאורה לרגע זה נראה, וואו, הם עשו את הקופה של החיים שלהם. נראה לכם, רבותיי, שהאנשים האלה יחזיקו מעמד בחיים? שימו לב למה שאומרים חזן. אנשי דמים, אומר הפסוק, ומרמה לא יחצו ימיהם. מי שעוסק בדמים, ברצח, במרמה, לחצי חייו לא מגיע. השם דואג להעלים אותו. עבר אופנוע, דפק לו כדור בראש. איפה הוא? הוא היה בחור טוב. עם מי אתה משחק? והנה דם העשוקים, דמעת העשוקים, ואין לכם, להם מנחם. מה אתה חושב שאני יושב בשקט? אבי יתומים ודיין אלמנות. אתה פוגע במשפחות. עם מי אתה חושב שאתה משחק? ספר לי. רבותיי! זה מטורף! אנשים חושבים שהקיצות, תגיד לי, מה אתה עושה? רוצה כסף קל? אתה תיענש על זה בעולם הזה ובעולם הבא. בעולם לא נשאר חייב, שלא תתבלבלו, אחים שלי. לא תתבלבלו, כל עושה רשעה יאנשו, אין אחד שיפלוט. כמו שבמצרים הים רדף אפילו אחרי אחד, הלשון לקחה אותו, אין אחד בעולם הזה. בעולם לא יהיה, אוי ואבוי. אחד לא יהיה שמישהו עושה טעות והשם לא ישלם לו, אם לא חזר בתשובה. אוי ואבוי. אז כל אחד מתאם צריך לדעת, תעשה טוב, תקבל טוב. חס ושלום להפך, זה להפך. וזה עד הסוף, זה בכל חומר הדין, זה עד הניואנס האחרון. בעולם שוקל את זה בול, אחד לאחד, בדבר אשר זדוע להם, אחד לאחד. את זה יתרו שומע ואומר, אתה ידעתי. כל האלוהים זבל. החלפתי אותם כמו שמחליפים גרביים, כל יום עבודה אחרת. אבל פה אני רואה את האמת. בורא עולם פה בתוך מצרים, בתוך הים, תסתכל מה שנעשה, מדויק, כאבן, כאופרת, כקש, מדויק! וואה, זה רק אחד יכול לעשות. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. תעשה טוב, יבוא אליך טוב. אל תחשוב בחיים שלך על כיוון של רע. בחיים שלך, לא משנה במה, למה, כמה ואיך. לא משנה. רבותיי, אני אומר לכם, היו לי הזדמנויות בחיים שאין לכם כמה ספור, אין ספור כמה, שאנשים שעשו לי רע, רע, כמו שצריך, אני אומר לכם, כל כובד הדין, כל כובד המשקל. אתם יודעים, אני הייתי כל החיים שלי מוקף במשוגעים. מוקף בבעלי תשובה, כל אחד יותר חורני מהשני. הרב, תן לי לקחת אותו סיבוב לפרדס. אני יכול לספר לכם, אין לי זמן. מה שאני עברתי, וואו! אחד התלמידים שלי הוא... זה לא קרימינל, רבותיי, זה... כל הקרימינלים לידו זה כמו... כי יסביע שדה. וכשהוא אומר, הוא לא מאיים, הוא פשוט מבצע, הוא הולך ועושה. הוא בא אליי, אומר לי, הרב, אני אומר לך, באמא שלי, יש לו אדם בתוך העיניים, אני נוסע עם האוטו, שם אותו בבגאז', הרב, אל תדאג, אני אעזיר אותו, מה זה ילד טוב, לצדה, קושר אותו, אל תדאג, אל תתערב. אתם יודעים מה אני אמרתי לו? תראה, אם אתה מדבר איתי בשפה הזו, יותר אל תגיע לשיעורים שלי, אני לא רוצה לראות את הפרצוף שלך. למה? אמרתי לו, אני בן תורה או שאני עבריין? לא הבנתי.
ככה אנחנו מתנהגים? חיים לא. הוא עשה טעות? יש לו עסק, לא איתי. אני קיבלתי את מה שמגיע לי בגלל שיש לי עבירות. למה הוא היה צריך להיות? יש לו בעיה, כי מגלגלים חובה על ידי חייו. תשאיר את זה לשם, יתברך. אני לא, הלוואי שיחזור בשביל השם יתן הודעת. הוא היה עמום ממה שאמרתי לו. רבותיי, כך צריך להתנהג בן תורה. אני לא יכול להיות גם עבריין וגם בן תורה ביחד. אז כאלה, השם ירחם, זקן עד פה, ופתאום אתה רואה, מתהפך, נהיה עבריין. לא, תדליק אותי, אל תחזיר אותי אחורה. וואה, חשבתי שזה על חזור. הוא חוזר אחורה, פתאום אתה רואה עיניים של רוצח. עם הזקן שלו, הוא נראה כמו, עם מלא, כמו אלה מהטליבן, מהחיזבאללה. איך הביתה, אתה לא חזרת בתשובה בחיים שלך. אבל תדעו לכם, מי שנשאר לו שעריות מהעבר, ולא מנקה את השטויות הללו, הוא לא חזר בתשובה בחיים שלו. תשובה זה שינוי מהותי, זה לא אני. אדם שממשיך עם כל המתנהגים והדברים המטורפים האלה של פעם, אח שלי, אתה לא חזרת בתשובה בחיים שלך. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו הולכים עם השם. הולכים עם השם זה עד הסוף. אני לא מתנהג באלימות, אני לא מקלל, אני לא בועט, אני לא מרביץ, אני לא שובר, אני לא הורס רכוש. זה לא הדרך שלנו. רבותיי, זה לא דרכה של תורה. דרכה של תורה זה דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותי השלום. זה הדרך של התורה, רק שלום. מי שעושה אחרת ידע לעצמו שהוא מחוץ לתמונה של תורה. שלא יספר לך שהוא בן תורה, הוא לא שם. הוא לא שם! אני פעם קניתי איזה אוטו, מישהו עבד עליי, רחם השם הזה עבד עליי. ואז זה גם לקח לי את האוטו, וגם הביא לי אוטו אחר, רחם. אני מה שעברתי עם האוטו הזה שנה, 7 מדורי גנם. הביא לי אוטו, סיטרואן ג'אמפי. מה זה ג'אמפי עשה לי האוטו הזה? אתם לא מבינים איזה ג'אמפי הוא עשה לי. הייתי נוסע, אני עוצר עם הברקסים, האוטו לא עוצר. הלכתי לחברה, אומרים לי, מה זה? יש לך פה ברקסיל מסעית. הוא אומר לי, שמע, תסתכל, אסור לך לנסוע עם זה. בקיצור, את האוטו הזה הרכיבו מ-17 מכוניות. ממסעית, מטרקטור, צינור של טרקטור היה לי בתוך האוטו. אני אומר לכם, לא היה לי מזגן, אני הולך, הוא אומר לי, תגיד לי, מה אתה נורמלי? זה צינור, הולך 1,500 שקל, יש פה צינור של טרקטור. נסעתי פה ביהוד, חזרתי משיעור, נפל לי המנוע באמצע הכביש. שמעתם דבר כזה? אתם לא מבינים מה עברתי. אני אומר לכם, הבן אדם ימלל אותי, הוצאתי כספים, לא נעניתי מהאוטו, הוא היה לוקח את האוטו כביכול לתקן, גומר לי את כל הדלק, מחזיר לי אותו שבור. אין דברים כאלה. מה שאני עברתי שנה, השם יודע. השם יודע מה אני עברתי. איפה לא הייתי, החלפתי זה וחלפתי, אין לכם מושג כמה כסף. יום אחד בא פה אחד, לא משנה, אחד מיהוד, איזה אחד קרימינל, ועוד הרב, מה אני שמעתי? אמרתי לו, מה שמעת? שמעתי שמישהו עשה עם כבוד הרב טעות. אמרתי לו, מה שמעת? אוטו, מה אתה לא שם לב מה אני מדבר? אמרתי לו, כן, תן לי את הטלפון שלו, נחזיר לו את האוטו ויחזיר את הכסף עם כנס. אמרתי לו, בוא רגע נשמה, קודם כל תודה רבה לך, כשאתה באמת מתחשב בי, אני רוצה לבקש ממך משהו, אל תתערב בזה. מה אתה לא רוצה? מה, בן אדם עבד עליך? מגיע לי. הגיע לך, אתה צדיק. איזה מבט דפק לי. אמרתי, שמה, זה לא דרך של תורה, אני לא במקום הזה. אתה יודע מה? אולי תתחרט, קח את הטלפון שלי אם צריך, אני פה בכל רגע, 4 לפנות בוקר צצה אליי. וואלה, אני הולך אליו, אני שותן לו את הדם עם קש. אמרתי, וואו. לא נכנסתי לזה. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, היו לי ניסיונות, אתם לא מבינים. אבל אתה צריך לדעת, אתה הולך עם השם, אתה לא מפחד. האוטו הזה, אני רוצה לספר לך רק את הסיום, מה שהיה עם האוטו הזה, האוטו הזה, החלפתי לו מאיץ טורבו, אתם לא יודעים כמה כסף, נכנסתי אותו לכפר של ערבים, מה לא היה עם האוטו הזה, רחם השם, אני לא רוצה אפילו לזכר בו, אני נזכר בו, אני מקבל עצבים. עד שיום אחד אמרתי, די, זהו. באתי למגרש, מישהו שאני מכיר אותו, אמרתי לו, תשמע, קח את הדבר הזה מפה, ותמכור אותו. אמר לי כמה, אמרתי לו מחיר. יום אחד הוא הולך לבדיקה עם האוטו, אמרתי לו, תיקח לבדיקה. לא היה משהו אחד שאמרו בסדר. אמרו, זה ארוס, זה שבור, זה תחון, זה מחוק, זה גהוק. הוא אומר, תשמע, הרב, יש פה מישהו מוכן לתת על האוטו, לא יודע, כמו, נגיד, האוטו היה שווה 50, שילמתי עליו, ועוד עם ההוצאות שילמתי עליו, אולי לא יודע כמה, אמרו, מוכן לתת 30. אמרתי לו, אין, לא מוכר. אמר לי, מה? לא מוכר. טוב, אמרתי, אני לא יודע, אני עושה את שלי. יום אחד הוא מתקשר אליי, אומר לי, הרב, יש פה מישהו נדלק על האוטו, הוא אומר, הוא קונה אותו בכל מחיר. אמרתי לו, לא, תראה לו את התוצאות של הבדיקה. אמר לי, אתה, הוא לא יקנה. אמרתי, אתה שאני אעבוד על בן אדם של כסף? אין מצב. אמר לי, אני לא מבין אותך. אמרתי לו, לא, תבין בחיים שלך גם.
אני לא גונב. שידע מה האוטו, אחרי שידע, אם יקנה בעיה שלו. אתה לא יאומן, הוא רואה את התוצאות, הוא מסתכל, הוא מראה למכונאי שלו, אני לא יודע איזה מכונאי הוא הלך, נראה לי המכונאי הזה היה מטפל במקררים, לא במכוניות, שוגע לגמרי. הוא אומר לו, תקנה, תקנה. הוא קנה, שילם לי את הכסף. הוא אומר לי, תשמע, לא מאמין שזה יכול להיות. אמרתי לו, תראה מישהו הולך לקנות זה. רבותי, עובר 5 שנים מאז שמכרתי את האוטו, הוא מתקשר אליי, זה שקנה. תגיד לי, איפה אני יכול למכור את הצרה הזאת? יש לך את הטלפון של המגרש, הוא אומר לי. הוא אומר לי, מה לא החלפתי? אמרתי לו, נשמע, אני אמרתי לך מההתחלה, ואני אומר לו בטלפון, לא כדאי לך לגעת באוטו. ואני אומר לו, הוא אומר לי, מה אתה עושה? אל תיגע באוטו, אז הוא אומר לי. אני אומר לו, אז הוא אומר לי, תגיד, אתה רוצה למכור או לא? אני צריך להגיד לו מה שיש, זה מחלה, זה לא יודע, שדים יש באוטו הזה. אז הוא עושה, הייתי, אני לא אשכח את זה, אפילו אני זוכר את הסיטואציה, איך הייתי בדרך פה ליהוד, הייתי, והוא מצלצל אליי, תגיד לי. מסכן היה בוכה בצלפון, אמרתי לו, אתה לא מבין כמה אני מבין אותך. אני יכול רק לברך אותך שהשם יעזור לך שתמצא איזה ערבי שיקנה את זה, ויאללה שיפול על המוח שלו. אבל רבותיי, תדעו לכם דבר אחד. מה שאני רוצה לומר זה, תדעו לכם, אף פעם לא ראיתי שהפסדתי מהדברים האלה. בחיים לא. אין דבר כזה. מי שהולך עם השם, רק מצליח. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ויזכה אותנו באמת ללכת איתו יד ביד, גם כשקשה, גם כשקשה, ושהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לגאולה שלמה, ויבטל מעל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו כל גזירות קשות ורעות, ויהיו לנו גזירות טובות, ישועות והצלחות, שמשלח רפואה שלמה לכל הפצועים ולכל החולים, וייתן בעזרת השם סיוע גדול לכל אלה שעובדים שם להציל את האנשים. גם על גויים צריך להתפלל. אם הם לא שונאי ישראל, חייבים להתפלל עליהם. שיצליחו להוציא אותם ויביאו אותם לבית שלהם לחיים טובים ולשלום. צריכים לדעת שכל יהודי צריך להתפלל גם על גוי. צריך להיות רחמים. אם הוא לא שונאי ישראל, שינצל. אם לא, שירד כמה שיותר עמוק למטה.